פעימות הלב, קטעים משיעור בוקר עם הרב לייטמן. הרצון לקבל כל הזמן מחטט איפה הוא יכול לחסוך ביגיעה. אם כל הזמן נשים לב, נוכל להרגיש את המרגלים המנתקים אותנו מהעבודה הרוחנית. לכן אנחנו צריכים בכל רגע לעשות מאמצים לאתר אותם, כי רק על ידי העבודה איתם, נגדם, נוכל להגיע למגע עם הבורא. צריכים לעבוד על מנת להשפיע על הבורא, בלי להרגיש איזשהו פידבק, ללא שום פיצוי. צריכים לבקש לעבוד, בלי שום תשלום, בלי לצפות לשום שכר עבור העבודה שלנו, רק לעשות מה שצריך. לנצח את המרגלים נקרא ללכת למעלה מהפיתויים שלהם, כי דווקא על ידי המרגלים נוכל יותר ויותר להתקרב לבורא. אנו יכולים להפוך את המרגלים לכוח העזר, בתנאי שכולנו בקבוצה חושבים עליהם. כלומר, שבאים לנו מחשבות, רצונות וכל מיני ההפרעות כדי שנלך מעליהם. כלפי הבורא העבודה שלנו היא רק תפילה. תעבדו על זה. תראה לחברים כמה גדלות השם בוערת בך. בזה אתם מדליקים את החברים. שאלה, איך אדם בודק אם הוא שומר את הברית? רב, לפי החיים שלו, לפי התגובה שלו. כי כל החיים שלנו הם תגובה של הבורא עלינו. שאלה, גוי קדוש, מה המשכורת הסופית שמקבלים? רב, המשכורת הסופית היא דבקות. המרגלים האמיתיים כולם נמצאים למעלה מהדעת. הם לא מושכים אותנו לתוך הדעת, לתוך הארציות, אלא הם רוצים לבלבל אותנו בלמעלה מהדעת. שם המרגלים. אין טעם לענות את המרגלים, אלא רק להתפלל כדי להתקרב לבורא. אנחנו צריכים להתייחס למרגלים בצורה נכונה, בכבוד, מפני שהם מכוונים אותנו למטרה. בלי המרגלים שמבלבלים אותנו ומסיטים אותנו מהדרך, לא היינו יכולים להתקדם. בלי שאתה אוהב את הזולת, אתה לא מבין מה זה נקרא לאהוב את הבורא. הפעולה שלכם היא לעורר את הכוח שנמצא מחוץ לכם, לדרוש, לבקש, לשכנע את הבורא שיעשה פעולה. הקבוצה שנקראת ישראל חייבת לתת דוגמה לכל העולם, איך להתנהג כדי להיות עם השם כולם. אין לנו ברירה, או בדרך קצרה ויפה, או בדרך ארוכה ומאוד לא טובה, אבל נגיע ודאי. בינתיים אנחנו עושים כל מיני סיבובים בדרך שלא מרוויחים מזה, לא בכמות ולא באיכות.